אנחנו רוצים לעשות אינטגרל לדבר כזה, בסדר? אז יש לפעמים נוסחאות, וכמו שאתם תראו, כותבים לכם בספרים המון נוסחאות למצב כזה, למצב כזה, למצב כזה, וזה גורם לבלבול. אז קודם כל זה אינטגרל בשביל, אני לא הייתי אומר 4-8-1, אולי ל-5-8-1, ל-5 יחידות. אבל ברוב השאלות בבגרות ממש לא צריך לעשות אינטגרלים מורכבים, מסובכים וכל מיני כאלה. לרוב זה להסיק מסקנות שמה. בכל זאת אני אראה איך עושים את זה. השיטה שאני קורא, קוראים לה שיטת ניחוש, אבל שלא תעזו לכתוב בבגרות שיטת הניחוס. ניחוש, לא ניחוס. כן, זו מילה שאני המצאתי לעניין הזה. ניחוש. זה לא בדיוק ניחוש, אלא שאנחנו עושים, תקראו לזה על סמך זיהוי הנגזרת הפנימית. אני אסביר לכם מה אני מתכוון. אני אקח משהו פשוט. אומרים לי, תעשה אינטגרל לזה. אז אני אומר, מישהו גזר פונקציה וקיבל מכנה בריבוע. מה למדנו בחומר שלנו שעושים ומקבלים מכנה בריבוע? נגזרת של מנה, נכון? גזור, שמור, פחות, שמור, גזור, חלקי, מכנה בריבוע. מישהו גזר מכנה, פונקציה מנה, פונקציה מכנה, וקיבל מכנה בריבוע, ולכן אני מנחש שזה זה. תמיד שואלים אותי, זה מותר לעשות זה? בוודאי שזה מותר. אין נוסחה מדויקת למצוא אינטגרלים. גם לזה אני יכול לעשות נוסחה. אבל כשנתחיל לסבך אתכם עם כל מיני פרמטרים, כל מיני דברים כאלה, לא תצאו מזה. זה סטרילי עוד. עכשיו, זה הניחוש שלי במרכאות, כי אמרתי, מישהו גזר מכנה וקיבל מכנה בריבוע. אז הוא גזר את זה, כי הנה, יש פה מכנה. ואז, עכשיו, לצורך בדיקה, והשלב הבא שאני עושה זה תיקון, שיפוץ. אני אגזור את זה מהר. נגזרת של 0 זה, של 1 זה 0, כפול מכנה זה 0, מינוס. נגזרת של זה זה 1, כפול 1 זה 1, חלקי מכנה בריבוע. מה קיבלתי? לא צריך את ה-0 הזה? איי, כמעט את זה. מה מיותר לי פה? מינוס. ולכן לניחוש שלי אני אוסיף מינוס. או פה, לא משנה. הנה, זה האינטגרל של זה. זה האינטגרל של זה, תגזרו את זה, תראו שאתם מקבלים את זה. כנ"ל אני אבוא לפה. לא מעניין אותי שיש פה x בשלישית, ברביעית, זה לא אכפת לי. אני רואה מישהו גזר מכנה, גזר פונקציה וקיבל מכנה בריבוע. אז כמו בדוגמה הקודמת, מה אני מנחש? שהוא גזר את זה. את המכנה לא נכנס בכלל לשיקול x בשלישית, לא x בשלישית, לא מעניין. יש פה אחד, יש פה זה מכנה בריבוע, אני מנחש את זה. זה אחד חלקי המכנה. עכשיו דרך אגב, המינוס k סתם בלבל אותנו. מינוס k זה מספר, שיש לנו מספר כפול פונקציה, או כפול דבר כזה, אפשר לשים אותו בחוץ לאינטגרל. בסדר? דוגמה, אם היה פה 2, הייתי יכול להוציא אותו החוצה. ועושה אינטגרל רק לזה, אחרי שאני מסיים, אני יכול לעשות מינוס k כפול האינטגרל. אז בעצם אני מתמקד בזה, זה הניחוש שלי, שזה האינטגרל. בואו נגזור ונראה אם צריך לתקן, אם זה בכלל נכון או מה צריך לתקן. נגזרת של מונה זה 0, כפול מכנה זה 0, מינוס. נגזרת של המכנה, 3x בריבוע, מינוס 0. כן, נגזרת של המכנה כפול 1. וכל זה חלקי מכנה בריבוע. יפה, זה נראה לי משהו דומה, 0 לא צריך. רק מה מיותר? שימו לב, אני פה, אני על זה. מה מיותר? מינוס 3. אז כדי לנטרל, אני מוסיף לניחוש שלי, זה במונה מינוס 3, לניחוש שלי אני מוסיף מינוס 3 במכנה למטה. ואז מה יקרה למינוס 3? הוא ירדוף אחרינו, זה בעצם או שאתם יכולים לעשות כפול מינוס שליש. כן, 1 חלקי ככה. הוא ירדוף אחרינו בגזירה והוא יגיע לפה. מינוס 3, מינוס 3, ואז ניטרלנו אותו. קיבלנו x בריבוע חלקי x בשלישית מינוס 2 בריבוע. אז האינטגרל זה זה. אז זה האינטגרל של זה. 1 חלקי מינוס 3, x בשלישית מינוס 2. היה פה מינוס k שחיכה יפה, אז הנה הוא מינוס k. אפשר להעלות אותו לפה, למונה. מינוס k, מינוס מינוס מצטמצמים. והנה קיבלנו את האינטגרל המושלם של זה. לא בטוחים? בואו נגזור. אם נגזור, נקבל את זה, כי עכשיו זה עם K, אז אני אחזיר אותו לפה. בואו נגזור. את זה. זה הניחוש שלנו. אם גוזרים, צריכים לקבל את זה. K,
אפס, נגזרת של K, זה מספר כפול מכנה, זה אפס. מינוס. נגזרת של זה כפול זה. מה הנגזרת של זה? יש לנו 3 כפול, כן, מה הנגזרת של זה? 3 כפול 3x בריבוע כפול k. וכל זה חלקי מכנה בריבוע. מכנה בריבוע. מה זה מכנה בריבוע? 3 בריבוע זה 9, ו-x בשלישית מינוס 2 בריבוע. זה הנגזרת. נוריד רגע את המינוס, את האפס, סליחה. מינוס 3 כפול מינוס, כפול 3 זה מינוס 9. 9 ו-9 הצטמצם, הנה קיבלתי מינוס k, אני אעביר אותו רק לסדר. אעביר אותו לפה, זה לא חשוב. חלקי זה יתבטל, יצטמצם, וקיבלתי את זה. בסדר? זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.